עופרה לי. שלום, שלום, מה שלומך? אנחנו רוצים לאחל לך כאן מזל טוב בשם כל שכונת פלורנטין, בשם כל החברים שאהבו אותך שם ברחוב קרדברי, וכל השכנים מלמעלה, מליה, מגברת עליזה, מהיאיר וכל החבר'ה שלהם, ממול, מקוריצילה, מכל החבר'ה של אבו שכונה, גברת אשלג, הכל זה ברכות ואושר ואושר, שתצליחי לחיים שלך, שבאמת שיהיה לך נחת מכל החבר'ה הילדים, מדולב, הבחורצ'יק היפי תואר הזה, מנופר, מגילי, מיסמין, פסמין, לימון, איך קוראים לה? לימון סימון הזאת, הבחורצ'יק יפהפייה הזאת, ברח לי השם שלה. אז אני רוצה לברך אתכם לכולם ולתת לך זה גם מתנה, תשימי את זה, כל השיניים האלה של השום, תשימי את זה בגרביים, בנעליים, איפשהו במגירה במשרד הפועלים, שם בקומה למעלה. אז אני מאחלת רוב אושר, רוב הצלחה, בריאות, את בחורה משכמך ומעלה, תמיד ישרי, מצחיקונת ורצינית יחד גם כן. ואושר והבריאות הכי חשוב מבלך, שייתן לך מה שאת רוצה ואת תתני לו מה שהוא חפץ, ויהיה חפצכם טוב לכל הבריאות. אז ברור